מציק לי שאני בבית לא עושה כלום בחיי. המון מכשולים מתקרבים ואינם נעצרים, המון קשיים נספים אליי, שוטפות את רגליי, תוהה האם אעזוב או שיאבק. פוחד שאפול, פוחד. מציק לי שאני בבית לא עושה כלום בחיי. צועק למרומים שישמעו תפילותיי. רוצה להתעורר מתישהו, או אלוהי, תוהה האם בגן עדן הכל ורוד? קחו אותי, חי אך לא נושם, אל תעזבוני. להתחזק, להתרומם, כל כך רוצה, תאמינו לי. פוחד שאפול.